יש לי בעיה עם Windows 11 והחלטתי שאני לא יכול יותר לשמור את זה לעצמי. אבל לא רק בגלל שאני רוצה להציף בעיות, בהמשך אני אציג איך אפשר להתמגן מהבעיות האלה. שיהיה ברור, Windows הייתה ועדיין אחת ממערכות ההפעלה היציבות שיש בשוק. קל להעביר ביקורת על דברים בווינדוס, אבל לרוב זו סביבת עבודה מאוד יציבה. אבל בשבועות האחרונים אני מתחיל להרגיש שמשהו משתנה. אני שם לב ליותר ויותר מקרים בקבוצות הפייסבוק להתייעצות עם טכנאי מחשב וגם בפניות ישירות אליי לבעיות של יציבות. אבל לא משהו קטן, ממש קריסות של מחשבים. בין אם זה בגלל העדכון שבו משתמשים מגיעים למסך הריקאברי שלא ניתן באמת לצאת ממנו. והפתרון היחידי לבעיה הזאתי הוא פירמוט. ובין אם זה במקרה של העדכון שבו מסך הביטלוקר נועל את המחשב, ורק בהצגה של מפתח שחזור נוכל לקבל גישה שוב למחשב. אם לא נמצא את המפתח הזה, כל המידע שיש בו יימחק. ובשביל לקבל גישה למחשב שלנו, שוב נאלץ לפרמט את המחשב. כל מחשב כזה שנהרס, זה מישהו שצריך להשקיע זמן ומאמצים רק על להבין האם הוא בכלל יכול לשחזר את המידע שלו מהמחשב הישן, וזה עוד לפני שהוא מתחיל לחשוב על הזמן והכסף שהוא יצטרך להשקיע בשביל לקנות כונן חלופי במקרה הטוב, ולאנשים שאין להם סבלנות להבין מה הבעיה, ופשוט קונים מחשב חדש במקרה הרע. אני בכל זאת משאיר את חמת הספק למייקרוסופט. יכול להיות שהתקלות האלה נגרמות בגלל בעיות חומרה שמתנגשות עם בעיות התוכנה שלהם. על אף שבמקרים שהתייעצו איתי, כל המשתמשים דיווחו שהמחשבים שלהם בני לא יותר מכמה שנים, ועם מערכת ההפעלה Windows 11, ולא עם Windows 10 שהוכרזה כבר כמוצר שהגיע לסוף דרכו. חשוב שתדעו שווינדוס ומק הם לא מערכות ההפעלה היחידות שנמצאות בשוק. לאחרונה יש עלייה במספר של המשתמשים שעוזבים את מערכות ההפעלה האלה למערכות ההפעלה שיש להם ממשק תצוגה שמאוד דומה לשולחן העבודה של ווינדוס, רק שהן קלות מאוד ולא דוחפות לנו שום כלי AI שאנחנו לא ביקשנו. בסרטון הבא אני אתן הדגמה לאיך לנסות מערכת הפעלה כזו, אבל בינתיים בוא נראה איך אנחנו יכולים להתמגן מהבעיות האלה בווינדוס. הכלי הראשון שנשתמש בו הוא כלי מצוין שמייקרוסופט נתנה לנו, אבל משום מה הם החליטו שהכלי הזה לא יהיה פעיל באופן דיפולטיבי במחשבים שלנו. הוא מייצר תמונת מצב של מערכת ההפעלה, ובמידה והמחשב יקרוס נוכל לשחזר את הנקודה הזאת. בוא נראה איך להפעיל אותו ולהשתמש בו. נלך לחיפוש ונחפש צור נקודת שחזור, נלחץ, קביעת תצורה, הפעל הגנת מערכת. נקצה את הגודל עבור התמונה הזאת של מערכת ההפעלה, אני אקצה עבורה 3 ג'יגה לתמונה, החל, אישור, ניצור את תמונת המערכת הראשונה, ניתן לזה שם שנוכל לזהות כל תמונה ותמונה, אני אכתוב לפני עדכון Windows, והתאריך נגיד צור, נקודת השחזור נוצרה לנו בהצלחה. סגור, אישור. הכלי השני שנשתמש בו, ניצור גיבוי מלא למערכת ההפעלה. שוב בחיפוש, לוח הבקרה, מערכת, גיבוי ושחזור, יצירת תמונת מערכת. התוכנית הזאת תחפש את הכוננים שאולי נרצה לבחור מהם. אני אבחר בדיסק קשיח במקרה שלי חיצוני. תוכלו גם לבחור כוננים פנימיים אחרים שתוכלו לגבות מהם. אז בדיסק קשיח, רענן. אחרי שחיברתי את הדיסק הקשיח שלי, עבור לבא. בשטח הנדרש לשמירת הגיבוי, פחות או יותר 28 ג'יגה של כל מערכת ההפעלה. בכונן שבחרתי לגבות יש מספיק מקום, 197, אז אני אלחץ על הבא. אישור, הפעל גיבוי. כלי אחרון להתמודדות עם המסך הכחול של הריקאברי, שווינדוס מציעה לנו אבל גם לא מפעילה אותו באופן דיפולטיבי. במידה ווינדוס יקרוס, לפני שהוא יעלה את מסך הריקאברי, הוא יבדוק אוטומטית אם הוא מצליח לתקן את הבעיה עם השרתים של מייקרוסופט, ובמידה והוא מצליח לתקן, לא נגיע לריקאברי. בוא נראה איך אפשר להפעיל את זה. התחל, הגדרות, מערכת, נגלול קצת, שחזור מחשב מהיר, ונפעיל את התוכנה הזאת. במידה ועשינו את כל 3 הפעולות האלה, כשנגיע למסך הכחול של הריקאברי, נוכל להשתמש בפתרונות שיצרנו באופן הבא. פתור בעיות, אפשרויות מתקדמות,
ונשתמש בפתרון הראשון שהצעתי, תמונת השחזור של מערכת ההפעלה בגודל ה3 ג'יגה, שחזור מערכת. הבא, נוכל לראות פה את התמונת מצב שיצרתי. הבא, סיום, ונלחץ על כן בשביל לחזור לתמונה הזאת. במידה ויצרתם לעצמכם גיבוי מלא של מערכת ההפעלה בפתרון השני שהצעתי, נלך לפתור בעיות, אפשרויות מתקדמות, הצג אפשרויות שחזור נוספות, שחזר תמונת מערכת. במידה וניצור את הגיבוי המלא של מערכת ההפעלה, נוכל לראות פה את הגיבוי, לבחור ולהתחיל ממנו. עוד דרכים שאפשר לנסות להתמודד עם המסך הכחול הזה, זה פתור בעיות, אפשרויות מתקדמות, ולגשת לשורת הפקודה. אני אשאיר בתיאור הסרטון כמה פקודות שאפשר לנסות להקליד בשביל לנסות לתקן את מערכת ההפעלה. פתרון אחרון הוא לנסות להסיר עדכון ממערכת ההפעלה שאולי יפיל את הקריסה הזאת של מערכת ההפעלה. אם נתקעתם במסך הביטלוקר ואין לכם מושג מה קורה פה, אז יש לינק בתיאור לסרטון שבו אני מראה איך להתמודד ואיך להתמגן מהבעיה הספציפית הזאת. אם הצלחתם לגבות את מערכת ההפעלה שלכם, אני מזמין אתכם גם לראות את הסרטון שבו אני מראה איך לייצר קובץ התקנה אחד לכל התוכנות האהובות עליכם. ואם לימדתי אתכם משהו חדש, עזרתי לכם להתמגן לפני שהבעיה הגיעה אליכם, תכתבו את זה בתגובות, תשאירו לייק, תירשמו לערוץ, ונתראה בסרטון הבא.